שלום למוריה. שלום. תברכי את סבתא. טוב, אני רוצה להתחיל בברכה שכל המברכים מזל טוב רבה, מה את מאחלת לה? אני מאחלת לה שיהיו לו ילדים ותחיה מהבית. אמן. אני רציתי גם שפעם אחת נוכל לעשות טיול משפחתי ענק של כל המשפחה. כל הדודים וכל השכנים. ונעשה מסיבה ענקית לסבתא שלנו, סבתא חביבה. עכשיו תגידי ביי ביי. וזהו. רגע, יש עוד שתי ברכות שאני רוצה לברך ואני גומרת. אבל מה את מוכרת למטה לצלם? יש ברכה אחת שהיא תמשיך לעלות לשם ועוד ברכה אחת שהיא תמשיך ללכת בדרך השם ותהנה מהחיים שלנו. אמן.